הילד בן 40, יש לו חום גבוה, שם בפייס לגרום לכם לדמוע, מחפש איזה עניין, לא יודע, עוד סדרה או קרב המאה, העיקר שמול מסך יוכל לשקוע, מתוק לא מעז לנגוע, הראש שלו סלט, שלוק וביסלי פיצה על הספה ליד שלט, נודד עם חברים לכדורסל, לנמנם על הספסל, זה מעט אבל בינתיים זה מקלט. עוד מייל אחד חפוז, אומר אבל שוכח, מכאן זה לכביסה או לקניות או לקלח. הוא שוב מוריד את הפח, הוא ממתין למהפך, אם הוא הבזילה עוד מעט יעשה את הספתח. והמסך הזה מלא בפרקים חדשים ולא חשים, תמיד תהית איך הם מרגישים. רוק 40 עם חלומות שמלווים אותך משנות ה-90, הלב מושך גבוה בעיניים משונים מותשים. על מה אפשר לוותר? לא על שנצביע הילדים. רוק 40 הוא כמו נשוי סמוי רווק, ככה מועדון או שמו שפרינצק, אתה ודן כבר בביטחון עצמי, יש פה מאבק. הגרושות סוגרות את המרחק עד שמישהי ניגשת לדלפק, ולמרות שהיא ביקשה ממך מספר סירבת מנומס, וזה מחמיא עד שזה מצמיא וזה לא נמאס, עד שמשהו נתפס אולי הפעם אגב באנטי, הרי לך אין זמן ומחר שישי בלי שנתי. כן לא ממש, כי למרות זאת נשמה, כנראה תלך לסופר, כנראה עם רשימה, וכנראה שזה אתה, שירי שמרה לך יוולי, ארגז עם קורנפלקס כמות בגובה עזריאלי, ונביא לשלוף למי סלרי מסתוק פנימי על המסוע של קופת שירות עצמי. רוק 40 עם חלומות שמלווים אותך משנות ה-90, הלב מושך גבוה בעיניים משונים מותשים. על מה אפשר לוותר? לא על פרקים חדשים. רוק 40 בבית בו גדלת, לאותם הווילונות והשטיחים אתה עוצם קצת העיניים, מוריד עוד כמה סרטים, אוכל את המפרום של שמחה, אמא אומרת שלא טוב, היא תכין לך סלט שתחזור להיות לך טוב, יפתח בה קצת להציק, אז הוא שולף את התמונות, תראה אני פה מאושר, רווק עם ים בנות, זיכרונות אתה אומר, וזה הזמן שלך לסור, החיים קצרים מדי ויש תור לדוקטור גור, אתה יוצא מהמקלט, אבל מה עושים עכשיו? לג'ימבורי של זזו ללטף איזה ארנב, וכשהחום שוב עולה אתה מתחיל להתפלל עד שיגיע עוד סופש, מה שוב עכשיו עוד לטייל? יש הרבה מה להספיק, הרבה מה להגשים, יאללה ילד, קום מהמצעים. רוק 40 עם חלומות שמלווים אותך משנות ה-90, הלב מושך גבוה בעיניים משונים מותשים. על מה אפשר לוותר? נשאר עוד מה להגשים. רוק 40 עם חלומות שמלווים אותך משנות ה-90, הלב מושך גבוה בעיניים משונים מותשים. על מה אפשר לוותר? נשאר עוד מה להגשים. רוק 40 רוק 40